חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על יהודה וירושלים, בימי עוזיהו יותם, אחז יחזקיהו, מלכי יהודה. שמעו שמיים והאזיני ארץ, כי אדוני דיבר, בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי. ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. הוי, גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את אדוני, נעצו את קדוש ישראל, נזורו אחור. על מתוקו עוד תוסיפו שרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי. מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, פצע וחבורה ומכה תריה, לא זורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן. ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנרדכם זרים אוכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים. ונותרה בת ציון כסוכה וחרם, כמלונה ומקשה, כעיר נצורה. לולי אדוני צבאות הותיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. שמעו דבר אדוני קציני סדום, האזינו תורת אלוהינו, עם עמורה. למה לי רוב זבחיכם, יאמר אדוני, סבעתי עולות אלים וחלב מריעים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצריי. לא תוסיפו הביא מנחת שווא, כתורת תועבה היא לי, חודש ושבת קרו מקרא, לא אוכל אבן ועצרה. חודשכם ומועדכם, שנאה נפשי, היו עליי לתורח, נלאתי נשוא. ופריסכם כפיכם, עלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה, אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. רחצו, היזקו, הסירו רוע מעלליכם, מנרד עיניי, חידלו הריע. לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום, ריבו אלמנה. לכונה ונבחחה, יאמר אדוני, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלר ילבינו, אם יעדימו חתולע, כצמר יהיו. אם טובו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו. ואם תמענו ומריתם, חרב תאוכלו, כי פי אדוני דיבר. איכה הייתה לזונה, קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה, ועתה מרצחים. כספך היה לסירים, סובעך מהול במים. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. לכן נאום האדון אדוני צבאות אוויר ישראל, הוי אנחם מצרי ואינקמה מאויביי. ואשיבה ידי עלייך ואצרוף כבור סירייך ואסירה כל בדילייך. ואשיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה, אחריכן יקר אלך עיר הצדק, קריה נאמנה.
ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה.